סקריפט חלון מאפשר לי ליצור מילה ראשונה או כמות מילים מסוימת שאני בוחר שהשורה השנייה בפסקה תיכנס כרוחב המילה או הכמות מילים שבחרתי. אני יכול לבחור שזה יעבוד על כל הסגנונות במסמך שלי. אני יכול לבחור לסגנון ספציפי. למשל אני רוצה שהטקסט בסטורי הזה שנקרא טקסט ראשי יהיה לו חלון של מילה אחת ויכיל עליו סגנון תו מילת חלון. במקרה שלי אני לא צריך להכיל סגנון תו כי זה מוגדר בדרופ קאפס. אני יכול להגדיר שאם הסקריפט ייפגש בפסקה שיש לה שורה אחת, אז היא תוגדר פסקה קצרה והסקריפט לא יכיל עליו מילת חלון, כאילו לא יכיל את החלון. אני יכול להגדיר שזה יהיה 2 שורות ומטה או 3 שורות ומטה. אני יכול לבחור שהסקריפט יעבוד גם במצב של ראש עמוד או טור. למשל אם הפסקה, השורה כאשר הייתה נמצאת בתחתית של הטור הזה, ואז פה היה 3 שורות, אז אני לא ארצה שיהיה חלון, כי אז מה שיקרה שהשורה הראשונה תיכנס פנימה כמו הרוחב של המילה כאשר. ולכן אני מבטל את האופציה הזאת, כלומר שלא תהיה פעילה. אני יכול להגדיר גם חלון כפול במקרה שיש לי פסקה שיש לה 3 שורות, ואני רוצה ש2 שורות ייכנסו כרוחב המילה שהגדרתי או הכמות מילים שהגדרתי, אז אני יכול לסמן את הצ'קבוקס הזה. אני יכול לראות שברגע שהגדרתי את טקסט ראשי, אז מסומן פה שהסקריפט יעבוד עליו. אני יכול להגדיר גם לסגנון שנקרא באור, שהוא יהיה גם מילה אחת והסגנון יהיה מילת חלון, או לא חייב להכיל, נגיד במקרה הזה אני אכיל. וכרגע זה יעבוד על כל המסמך. אם אני לוחץ על אפל, אז הסקריפט עבד פה על כל המסמך. והוא יכיל חלון, ואני רואה שבמקרה הזה, שיש לי פה מצב של ראש עמוד או טור, אז הסקריפט לא הכיל את החלון. אבל אם אני אכנס לפסקה ויבחר למשל שהסקריפט יעבוד לי על הבחירה, ואני אסמן את ראש עמוד או טור ואני אלחץ על אפל, אז הסקריפט כן יכיל חלון. עכשיו יש לי פה את הכפתור הסר, שמה שהכפתור הזה עושה, בלחיצה עליו אז הסקריפט בודק מה נמצא לי פה ברשימה נפתחת. כלומר כרגע מוגדר לי באור, שהסגנון פסקה באור, ואני אלחץ על הסר ואני כרגע נמצא לבחירה, אז מה שיקרה זה שהסקריפט יסיר רק מהפסקה הזאת כי בחרתי בחירה. אם אני אבחר מסמך והסגנון באור נמצא לי, אני אלחץ על הסר, אז רק מהסגנון באור הוסר החלון והסגנון פסקה הזה לא הוסר ממנו. אבל אם אני אבחר כל הסגנונות ואני אלחץ על הסר, אז הסקריפט יסיר את החלון בכל המסמך מכל הסגנונות. הכפתור שמור מיועד לסקריפט אוטומציה שאני אוסיף אותו בתיאור, שברגע שאני שומר את הנתונים האלה שהגדרתי לסגנונות, אז ניתן יהיה להפעיל את הסקריפט גם בלי להציג את הדיאלוג. החלק של החלון כפול, אם אני אסמן את החלון כפול ויבחר כרגע בחירה, וכרגע לא משנה אם אני אבחר כל הסגנונות או רק הסגנון הספציפי ואני אלחץ על אפל, אז מה שקורה פה זה שנכנס לי החלון כ2 שורות. אם אני אלחץ על הסר, אז יתבטל החלון והאישור פסקה חזר לעצמו. אם לא הייתי מסמן, למשל אני עכשיו בוחר סגנון מסוים ואני לוחץ על אפל, אז כרגע הסקריפט יפעל לי על הבחירה ויצר לי את הסגנון. ועכשיו בגלל שמסומן פה טקסט ראשי ואני אלחץ על הסר, אז החלון לא יוסר, כי הסר מתייחס רק למה שנמצא פה ברשימה נפתחת. אם אני אלחץ כל הסגנונות, אלחץ על הסר, אז זה הוסר. עוד דבר שיש פה ברשימה נפתחת, יש פה את החלק הזה של רענן, שאם הוספתי סגנונות במסמך, או שאני עכשיו רוצה לעבור למסמך אחר, ואני רוצה ללחוץ על רענן, אז הסקריפט רענן לי את כל הרשימת סגנונות שקיימים פה במסמך, ורק הסגנונות שנמצאים בשימוש. כן, אני אחזור למסמך הזה, ילחץ פה על רענן, וכל הסגנונות יתרעננו. זה סקריפט חלון.